מה קורה חברים, וברוכים הבאים לסרטון פורטנייט חדש ומטורף, וזה העדכון החדש של סטאר וורס. וכן, אני ברנק, ואתם לא תאמינו, היום אנחנו בסרטון מנסים לשרוד ולנצח עם המיתיקים החדשים. כן, המיתיקים החדשים של סטאר וורס. אז בואו נלחם באיזה מקום שיש בו רכב שניסה לאזור הכחול, אתם תראו מה זה בקרוב, אבל לשם אני לא הולך, לפה אני יכול ללכת יותר טוב. פה אנחנו חייבים לעשות את המשחק הזה בטוב. יש דברים חדשים, לא הרבה, אבל יש רק מנופרים למכוניות שזה חדש. אז בואו נלך לשם, איפה האזור הכחול. רגע, אני לא יכול לראות איפה הוא. מה? עסקתי רק את זה, אני חייב נשק. הנה בדיוק יש לי נשק. אוקיי, שזה הפוך לי ל-100. מחכים עד שיהיה 100. כשאני אגיע ל-200 מנויים יהיה לי מצלמה. אוקיי, יש לי... יופי, הביאו לי כזה. 3, 2, 1, מוכנים, 3. רגע, אני אעשה את הקרב. אני חייב עוד נשק. טוב, לא, אני לא אקח את זה. איפה יש טבע? אני שומע טבע איפשהו. מה? אני שומע פה טבע. זה ממש כמה. יש לי עוד נשק טוב. לא יודעת לראות. וואו. וואו, יש פה מישהו עם... אני לא רוצה להתעסק איתו. אני לא יכול לעשות פניות. אוקיי, אני ארוג אותו. יש. טוב, לא היה לו נשקים כאלה טובים, אז אני לא אקח שום דבר. יופי. ואיפה האזור הכחול? מה? אוקיי. זהו, אני הולך לשם. אני הולך לאזור הכחול. חזרו הכנפיים, אני לא בטוח ש... ראיתי שם מישהו, אבל לא בא לי להסתבך איתו כל כך. כזה. אין פה שום דבר. כל סוף. מצאתי את הדבר. להרוג אותו! נו! למה אני לא פוגע? נו! יו! וואו! וואו! גרוע בלראות, הנשק הזה מרים אותי. יש, הצלחתי. הנה המיתיק. זה המיתיק, תסתכלו. וואו. חייב שטגן, אבל אני לא יודע איפה להשיג. טוב, אני ארד. נראה לי פה. נלך לאזור הכחול, בטח שם אני אמצא את המיתיק האחר. יש לי כזה, שם נראית. יש לי 2 כזה. אוקיי, בואו נלך לשם. זה אתם תראו מה זה. את זה, האמת אני
אצטרך כשמישהו ירה בי. או, יש פה רכב. טוב, אבל תסתכלו מה זה עושה. אפשר להיכנס לפה ולשתות ולעשות הכל. יהיה לי פה אחד, זה לא כזה רציני לעשות את זה, אבל האזור הכחול, יש שם. מה? באמת. יו. ממנו. יש. טוב. הנה הנשק החדש. בינתיים איתי. את הנשק... הנה, טוב, תקשיבו, עכשיו זה הסיפור שלי לנצח. אני אנסה כל עוד אני יכול. אין פה רכב, באמת. טוב, זה טיפה רב, אבל בסדר שיהיה. זה אותו נשק. אוקיי. לא. אני אקח את זה. טוב, יש לי פה 2. אקח את זה. ככה שהוא יבוא איתי. הנה זה שלי. מה? לא, באמת, דרך... מה? רגע. ראיתי אותה. או, תודה לך. טוב, זה נגמר כבר. אני הולך אליה. אוי, יורים שם אנשים. אני בטוח שיש שם אנשים. אבל החבר שלי יצליח לעזור לי. יש 2 הריגות יוצאות לדרך. את התיק. שיט. יש לו סנייפר. יש. לא, אני יכול לעשות את זה, תקשיבו. אני יכול לעשות את זה. ועולה בשקט. וזהו. היא פה. אוי, זה התחבא לי. טוב, איפה היא? התחבא לי איפשהו? אולי שם. טוב, אני לא מתעסק עם אנשים שמתחבאים לי. לא, אני לא אלך לשם. יש שם רכבים. אני אלך לאסוף אותם. בטח היא מתחבא לי איפשהו, אני חושב. טוב, זה רכב הרוס. ניקח. גם לא כזה טוב, אבל בסדר. גם לשם, אני רוצה להרוג עוד קצת אנשים. יש לי רק 2 הריגות, או 3? מה זה? יש לי 3, אחד הוא עשה עוד 3. גם יש לי מספר וורס, לא באמת. איש! היי, המוני, מיידס! בטוח יש לו איזה באג. טוב, זה היה מוזר מאוד. זה היה כאילו ממש מוזר. טוב, יש לי 3 הריגות. בוא, אתה בא איתי עוד בעבודה. נו, כמה זמן לוקח לו לעלות לרכב. וואו, וואלה איתי.
מה אנחנו לעשות אופנועים, שהוא ייכנס איתי לאופנוע, ואני אראה לכם משהו. הייתם איזה רמפה, עכשיו שתקנו פה. זה כיף בטירוף לעשות את זה. יש פה מישהו. זה באופנוע. יש, איזה הרגע. מה? למי אתה רואה? יאללה, בוא. לא בא לי. יאללה. מי? לא חמוד. בוא. אנחנו הולכים להרוג את החמוד הזה. יאללה, אני הורג. טוב, אני אראה. וואו. טוב. אני אחליף אותו עם זה. וואו. זה היה טוב. 5 הריגות. איפה העיגול? כל העיר. נעשה קצת שאני אראה איזה איש. רגע, מה זה? היה שם עוד ניטי? זה של האוויר שלי. לא אמר את כל זה. נעשה קצת חצות כאלה. נסחור לנו איזה בוט. אופנוע, אני בכלל לא יודע מה עושה. מה? זה מאוד טוב. אוי. טוב, בסדר. רק רגע. הם ילחמו. אז למה אני צריך? טוב, שייכנס איתי. אני לא יכול לסחור 2 מוד. זה נשק שאני מאוד אוהב. כמה הוא מוריד? מפינג 30, כמה הוא מוריד? 110. אוקיי. יש גם יריות שלו שהוא מוריד אפילו איזה 132. כן, 132 כזה. מה זה אבל? לאן... זה המקום הזה. זה הלוטלינג. טוב, אני לא רוצה להסתבך, אני לא רוצה להסתבך אם אני אוהב שם הרבה. אני רואה את כל האנשים שבאים לסלוט הדמיות. מה? מה היה כאן הרגע? טוב, זה היה בהחלט הדבר הכי מוכר שקרה לי. בסדר. אני רואה שהעיגול מתקדם, חזון כאילו, ואנחנו יוצאים מפה. אני לא מבין למה הלוטלינג אמור להיות שם ולא פה. למה הוא יהיה שם? וואו. מה היה כאן הרגע? וואו. טוב, זה היה ממש מוזר. ממש. טוב. אני לא רוצה להסתבך. טוב. נעלה על האופנוע שוב. לא רוצה להסתבך. שום דברים. יש שם יריות, אני בשוק. לבן, יש. וואו, אני אלוף. יאללה, אני אעלה מאוד ברנק. עכשיו הרנק שלי הוא 0. תמיד אנחנו עולים ברנק. הייתי גולד. תמיד אנחנו עולים ברכב. וואו, וזה מעצבן. יאללה. נהרוג אותו. לא אצלם. כחול. לבן. 30. יש. וואו. אנחנו טובים. 9 הריגות. מעולה.
ב8 אנשים. וואו, אני חושב שאני מנצח את המשחק. אם אני מנצח אותו, זה מטורף. לא, למה אני חשבתי את זה? טוב, אני אלך לי לעשות עוד קצת תקדים, ערינות. ושיש פה יריות, אז אני הולך להרוג. או, הנה שני החמודים. נהרוג אותם. כבר הרגו אותם. יואו, אוקיי. אוקיי, הבוט שלי עוזר לי ממש כאילו. בזה, יהיה לי 100 ו100. מעולה, יאללה, שתכנס איתי. וואו, אתם לא מבינים. הבוט שלי עוזר לי כאילו ממש. אני חולה על העדכון הזה, אני חולה עליו. וואו, באמת טוב. המיתיקים של אבטר עכשיו לא נמצאים הרבה. נשאר רק 6 אנשים בחיים. וואו. זה מזל טוב. בשמיים. טוב. אנחנו משיגים פה. וואו, הרבה זמן. יש שם שיח, אז נשוב. הלאה. שלא יחשדו בי, שהוא ייכנס איתי. לא, איתו שאני פה, חבוב. בוא. איתי. לא נכנסת? נו באמת. נו באמת. בוא אליי. מעולה. 6 אנשים בחיים, אני רואה מפה קצת. אוי, נו, אל תעשה רעש. מעצבן אותי. יש אנשים? לא, שום דבר. מה? השיח? מה? טוב. רציתי לזה, אבל בסדר. טוב, באמת לא. אוקיי. נכבה את הרדיו ב-R. שאני יודע עכשיו. 5 אנשים בחיים, אני בשוק. ניכנס לפה. וואו. תקשיבו איזה לחץ. וואו, איזה לחץ. אוקיי, 4 אנשים בחיים. תיכנס איתי. 4 אנשים בחיים. אני לא יודע איפה הוא נמצא. אסור לי לזוז ואני לא... וואו. הנה, רואים? הנה. בוא איתי. כן. וואי. צריך להיות בשקט. וואו. כנס לרכב. יש שם יריות. וואו, יש לו גם תמיד, אני שומע תמיד, אני יודע שיש לי אבטר, תחסום לי את הדרך, חבוב. מה זה? וואו, 2 אנשים, חבוב. וואו, אם אני מנצח את המשחק הזה, זה הכל שלי. ניצחנו! טוב, המשחק הזה היה לי ממש כיף. ממש. עליתי לבל 97. עליתי ברן. וואו, הייתי שם. וואו, בואו נראה כמה עליתי ברן. יאללה. טוב. מקווה שנהנתם מהסרטון.
מקווה שנהניתם מהסרטון. הצלחנו לנצח עם המיתיקים. סליחה, זה פשוט איכשהו יצא לי מהמשחק. אז מקווה שנהניתם, נתראה בסרטון הבא של פורטנייט. ואני מקווה שננצח גם בפעם הבאה. יאללה ביי.